נציב יום אסתר בת זייטה רפואה שלמה בגוף, בנפש, בכל כאבי הראש החזקים, בהתקפים יעלמו, יעלמו, יעלמו וזיווג הגון מקפז מהרה. Amen. פרק חדש: לא תשנא את אחיך בלבביך שורש המצווה מלבד מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, איכה לא תעשה שלא תשנא את אחיך בלבביך. אז מלבד מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, יש מצווה לא תשנא את אחיך בלבביך. והחינוך במצווה ר"ח באר היטב, זה לשונו. שלא לשנוא שנאת הלב אחד מישראל שנאמר לו תשנא את אחיך בלבביך ולשון ספרה לא אמרתי אלא שנאה שהיא בלב לא אמרתי אלא שנאה שהיא בלב תזכרו מה אומר הספרה לא אמרתי אלא שנאה שהיא בלב כמו כן בערכים ט"ז, גם שם כתוב בשנאה שבלב הכתוב מדבר. אבל כשיראה לו שנאה וידוע שהוא שונאו, אינו עובר על זה הלאו. אם אתה מראה לו את השנאה, והשנאה הזו ידועה וגלויה לכל, אתה לא עובר על הלאו הזה. כי הקפידה התורה לא תשנא בלב. אמנם הוא עובר על לא תיקום ולא תיטור ועובר כמו כן על עשה שנאמר באהבת לרעך כמוך. שלוש עבירות. ומכל מקום שנאת הלב היא קשה מכל השנאה הגלויה ועליה מזהירה התורה ביותר. זה החינוך אומר לנו. ממשיך ואומר: שורש המצווה ידוע כי שנאת הלב גורמת רעות גדולות בין בני אדם להיות תמיד חרב איש באחיו ואיש ברעהו והיא סיבה לכל המסירות הנעשות בין אנשים מסירות זה דין מויסר שאחד מוסר את השני לשלטונות לכל מיני גורמים וכולי וכולי שזה עוון חמור ביותר מאבדים את העולם הבא בזה והיא עמידה פחותה, והנמאסת תכלית המיאוס בעיני כל בעל שכל. ונוהגת בכל מקום ובכל זמן, בזכרים ובנקבות. זאת אומרת, זה לא היה פעם. זה בכל מקום, בארץ ובעולם, בכל זמן. כל ימות השנה, כל החיים, תמיד, מאז ומעולם, בזכרים ובנקבות. גם נשים וגם זכרים, כולם עוברים על מצווה זאת, אם הם מחזיקים שנאה בלב, ואינה גלויה וידועה למי שהוא שונא. ועובר עליה, וקבע שנאה בליבו, לאחד מכל ישראל הכשרים, הכשרים, עובר עליו זה, ואין לו קין עליו, לפי שאין בו מעשה. מלקות מקבלים על עבירות שיש בהן מעשה, כשאין מעשה לא לוקין, אבל זה עוון גדול ופלילי. ממשיך, אבל בשנאת הרשעים אין בו איסור, אלא מצווה לשנוא אחר שנוכיח אותם על חטאם הרבה פעמים ולא רצו לחזור בהן שנאמר הלא משנאיך אדוני אשנא ובתקוממיך את כותת כן אז אם ככה ראינו מה אומר החינוך מדברי החינוך מבואר כי עליו שלא תשנא אינו עובר, האדם לא עובר עליו, אלא בשנאה שבלב, אבל כשמראה לו שנאתו בגלוי, אינו עובר על זה עליו. אבל כמו שאמרנו, לא תיקום ולא תיטור, ואהבת רעך כמוך, עובר. וכן הודעת הרמב״ם בספר המצוות, לא תעשה ש"ב. וזה לשונו של הרמב״ם. שהיא זהירנו משנוא קצתנו לקצתנו והוא אומרו לא תשנא את אחיך בלבביך. ולשון ספרה, הוא חוזר על לשון הספרה שהדגשתי לכם שלוש פעמים בהתחלה לא אמרתי אלא שנאה שהיא בלב על זה הקפיד הכתוב. אמנם כשראה לו השנאה והודיע שהוא שונאו אינו עובר על זה עליו, אבל הוא עובר על לא תיקום ולא תיטור, ועובר על עשה גם כן, והוא אומרו באהבת לרעך כמוך. אבל שנאת הלב הוא חטא יותר חזק מן הכל, בהמשך נבין למה. וכן כתב עוד הרמב״ם בספר היד החזקה, פרק ו' מלכוד דעות הלכה ה' כל השונא אחד מישראל בליבו עובר בלא תעשה שנאמר לו תשנא את אחיך בלבביך ואין לו עליו זה לפי שאין בו מעשה ולא הזהיר התורה אלא על שנאה שבלב אבל המקד חברו והמחרפו אף על פי שאינו רשאי אינו עובר משום לא תשנא כי זה לא שנאה בלב זה בגלוי רואים שהוא כבר מכה אותו מחרף אותו אז על הלאו הזה הוא לא עובר שזה לאו חמור ביותר עכשיו יש קושיות על הכסף משנה רבי יוסף קארו זה בסוגריים לאלה שמבינים עניין. ומה שכתב שם בכסף משנה על דעת הרמב״ם זה לשונו, מאחר שאינו מכהו ומחרפו משנאתו אותו, אינו עובר משום לא תשנא. מאחר שאינו מכה ומחרפו משנאתו, אינו עובר משום לא תשנא. וטמא עלה בספר יד קטנה במנחת עניות ג. מלשון הרמב״ם כאן בחיבור וכן בספר המצוות מוכח שאפילו שמכהו ומחרפו מחמת שנאתו מכל מקום כיוון שמראה שנאתו בגלוי ואינו מטמינו בליבו אינו עובר עליו דלא תשנא. ואם כן דברי הכסף משניהם ההפך דברי הרמב״ם. וכן טמא בשאלות תשובות חקרי לב יורד יחלקים אל סימן פה מתמעיין בביאור הריב פרלה על הסמג בחלק א' דף קלד מה שנדחק לפרש דברי הכסף מישנה ומכל מקום משיג בסוף דבריו דברי הרמב״ם בספר המצוות ובלשון החינוך מפורש שכל שודיעו והראה לו השנאה בגלוי אינו עובר על לא תשנא ודברי הכסף מישנה צריך עיון זה בסוגריים למי שמבין אבל יהיה לנו פה איזה بعור. מה המקור לדברי הרמב״ם? מציין הכסף משנה שמקור דבריו הוא בתורת כהנים ולא תשנא אחיך יכול לא תקללנו לא תקנו ולא תסתרנו תסתרנו תלמוד לומר בלבביך לא אמרתי כי אם שנאה בלב. ובספר יד המלך העיר שזו גמרא ערוכה מפורשת בערכין דף ט"ז. תנו רבנן לא תשנא את אחיך בלבביך יכול לא יכנו ולא יייסרנו ולא יקללנו תלמוד לומר לא בלבביך בשנאה שבלב הכתוב מדבר זאת אומרת לא מדברים בהכאות ודברים כאלה מדברים דווקא כשהשנאה היא בלב ומטמא על הכסף משנה שהביא דברי התורת כהנים בעוד שמפורש בגמרא כן בטעם הדבר שאינו עובר על הלאו דלא תשנא כתב החפץ חיים בפתיחה דכיוון שגברה שנאתו כל כך עד שמראה שנאתו בגלוי הרי ידע חברו להישמר ממנו ביודעו שהוא שונא לו מה שאין כך בשנאתו כשהשנאה היא בלב ולא ידע חברו שהוא שונאו يخلى رالو بلي دياتو لزير ممنه استوين ما غروع بزيش السيناء بלב شو يخلى يفتيع ات حברו وحברו لو يخلى يزر ممنه بخيل كتب بسفر بني موشع على السماغ بلا وينهي ود بت كتب حفص حاييم هو الدين حنسبر عشان نرى الحברו ובפניו ידבר בשלום ובפרח. מספר עליו לשון הרע, אבל כשהם נפגשים, מדבר איתו כאילו חבר שלו והכול. עובר גם כן עליו דלא תשנא. אפילו שאינו כובש שנאתו בליבו, כי הוא אומר לשון הרע עליו בחוץ, אבל חברו לא יודע להיזהר ממנו, כיוון שבפניו הוא מראה לו פנים שוחקות. זה החפץ חיים. אכן בשאילתו דרב החי, פרשת וישב, שאילתה כ"ז, מובא בזה הלשון: תנא רבנן, לא תשנא את אחיך בלבביך. יכול, לא יכנו, ולא יקללנו, ולא ימרטטנו. תלמוד לומר בלבביך, בשנאה שבלב הכתוב מדבר, לממר דשנאה בעלמא כעשה רחמנה, ואף על גב דלא כעביד מדעם. זאת אומרת התורה שנאה בלבד כבר אוסר הקדוש ברוך הוא בתורה ואפילו שלא עשה לה שום דבר שנאה בלב בלי לעשות אפילו כלום אסרה התורה והשנאה היא בלב ומדייק שם הנציב בעמק שאלה באות ג' דה משמע دה מכל שכן אי עביד מעשה דה עובר על לא דשנא. זאת אומרת, אומר שם הנציב, משמע, שמכל שכן, אם הוא עושה מעשה, עובר על לא דשנא. הפוך מהרמב״ם. הרמב״ם אומר שאם הוא עשה מעשה, אז הוא גילה את השנאה, והתורה הקפידה שלא תהיה בלב. ואם זה גלוי, אז הוא לא עובר. ופה הוא אומר, כל שכן, אם עבד מעשה, אם עשה מעשה, עובר על לא תשנא. וכמה שמע לנדא, אפילו בלבביך לחוד, נמי עובר על לא תשנא. זאת אומרת, ודאי שאם הוא מכה, סותר, מקלל וכולי, הוא עובר, ואפילו אם זה רק בלב ולא עשה כלום, ככה הוא לומד. ולא כמו דעת הרמב״ם, שלא תשנא עובר רק על שנאה בלב, בלי מעשה, כי עם מעשה אז הוא מגלה את הכל, ועל זה לא הקפידה התורה, בדיוק הפוך. וכתב שם לבאר מחלוקתן שהיא תלויה בגרסת הברייתא שבגמרא בערכין, אני נזכרת להן. ובגמרא ובשאילתות הגרסה בשנאה שבלב הכתוב מדבר. ואיכא למימר דבא לרבות דאף על שנאה שבלב גרדה עובר על לא תשנא בכל שכן בדעביד מעשה דעובר לפי הגרסה הזאת שכתוב בשנאה שבלב הכתוב מדבר אז יש לומר שהוא בא לרבות שאפילו על שנאה שבלב בלבד עובר על לא תשנא וכל שכן, כשעושה מעשה, ודאי שהוא עובר. אבל בגרסת התורת כהנים, שמשם לקח הרמב״ם בחינוך, מובא לא ככה לשון, בשנאה שבלב הכתוב מדבר, ומזה אתה יכול ללמוד שבוודאי שבמעשה. אלא בגרסת תורת הכהנים כתוב, לא אמרתי כי אם שנאה שבלב. כי אם. בא להגיד שרק בזה האופן. לפי זה מבואר שאינו עובר, על לא תשנא אלא בשנאה בלב. אבל אם עושה מעשה אינו עובר, על לא תשנא. כי כתוב כי אם בשנאה שבלב. אז שינוי הלשונות בשני המקומות הוא הגורם לחילוקים בדין. לפי זה מיישב קושיית יד המלך, זה שלא ציין הכסף משנה שתמהנו עליו בהתחלה, שהוא אומר הפוך כאילו מהרמב״ם, אז עכשיו הוא אומר זה שלא ציין הכסף מישנה לגמרא שבמסכת ערכין, וציין רק לתורת כהנים, כי הרמב״ם בנה יסודו על לשון תורת כהנים, לא אמרתי כי אם בשנאה שבלב, שם מבואר כדעתו, שבשנאה שבגלוי, אינו עובר עוד על לא תשנא, ואתה שפיר. שו, עוד דעה ואפשר להוסיף על דבר הנציב שאמרנו קודם שלדבריו מדויק מאוד תחילת דברי השאילתות שם שכתב וזה לשונו שאילתה דאסיר לו לדברי ישראל לִמִיסנָה חד חוורי דחטיב לא תשנא את אחיך בלבביך. ואשכחנם דבדיל שנותה דשניאו אחוי ליוסף, כתוב וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום, התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. מה הוא אומר? זה שאסור לעם ישראל לשנוא אחד את חברו, כתוב לא תשנא את אחיך בלבביך, ומצאנו שבשביל ששנאו אחי יוסף אותו, ככתוב וישנאו אותו, ולא יחלו דברו לשלום, נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. כל ירידת אבותינו למצרים בגלל השנאה, מזה התגלגל הכל שירדו למצרים, שנאת האחים ליוסף. לי ולכאורה יש להקשות. שהרי גבי יוסף מצינו שלא הייתה שנאתם כבושה בלב. זה לא כמו שלמדנו ברמב״ם, שלא תשנא כי אם בלב, ואף אחד לא יודע. אצלהם זה לא היה כבוש בלב, אלא הראו לו שנאה בגלוי, כמו שפרש רש"י על הכתוב, ולא יחלו דברו לשלום. אז השנאה גלויה. וכתב, מתוך גנותם למדנו שבחם. שלא דיברו אחת בפה ואחת בלב, מה שהם הרגישו בלב, הראו בגלוי. וכן בפסוק י"ג פרש רש"י, נזדרז יוסף למצוות אביו, ואף על פי שהיה יודע באחיו ששונאים אותו. אז זאת אומרת יוסף יודע שהם צונאים, זה לא שנאה בלב, זה שנאה בגלוי. הרי מפורש הייתה שנאתם ליוסף בגלוי, וגם יוסף יודע משנאתם, ושצריך להיזהר מהם. ואם כן לדעת הרמב״ם, הרי לא עברו כלל על הלאו שלא תשנא כי זה בגלוי. והוא אמר שהקפידה התורה רק שנאה בלב אז למה אסמכי השאילתות ללאו דלא דשנא? אבל לפי המבואר בעמק שאלה יבוא טוב. דעת השאילתות שאפילו בשנאה בגלוי עובר על לא תשנא, גם שנאה בגלוי. ורק שבא לרבות שאפילו על שנאה בלב לבד עובר על אף דלא עשה מעשה, אפילו שלא עשה שום מעשה. שנאה בלב זה גם כן לא עוברים. שנאה בגלוי עוברים, ושנאה בלב אפילו שלא עשה מעשה גם עוברים. אם כן, שפיר הסמיך את זה על שנאת אחי יוסף ליוסף, דאב שלא עשו שום מעשה, רק שנאו אותו, מכל מקום עברו בזה עליו שלא תשנא את אחיך בלבביך. עכשיו יש לנו דעת הרמב"ן והיראים. הרמב"ן בפרשות קדושים נקט גם כן דעליו דלא תשנא הוא על שנאה בלב, אבל כתב ביאור חדש בזה, שעיקר המכוון הלאו הזה הוא על כבישת השנאה בלב. כשאתה כובש את השנאה בלב, זה העיקר המכוון. ולדבריו, מקושר לזה המשך הפסוק. מה כתוב? לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכיח תוכיח את עמיתיך ולא תשא עליו חטא, וזה לשון הרמב"ן, והנכון בעיניי, כי הוכיח תוכיח, זה כמו והוכיח אברהם את אבימלך, ויאמר הכתוב, אל תשנא את אחיך בלבבך בעשותו לך שלא כרצונך, אבל תוכיחנו, מדוע ככה עשית עם ולא תשא עליו חטא לכסות שנאתו בלבך ולא תגיד לו כי בהוכיחך אותו יתנצל לך או ישוב ויתוודע על חטאו ותכפר לו זאת אומרת לפי הרמב״ן התורה מקפידה כמו שאומר הרמב״ם שהשנאה היא בלב אבל הוא אומר שזה לא רק זה התורה מחייבת אותך לא להשאיר את השנאה בלב לכבוש אותה שאף אחד לא ידע גם השנוא לא ידע אתה חייב להוכיח אותו ולהגיד לו למה עשית ככה למה אמרת עליי ככה למה פעלת ככה למה לא עשית ככה צריך לבוא אליו ולא תישא עליו את החטא שאתה כובש את השנאה אצלך ולא אומר לו כי אפשר שהוא יתרצה ויבקש סליחה ויגיד לו, לא ידעתי בלבלו אותי אמרו לי קשקשו עלי עליך וכולי ואז יכול להיות שהוא יבקש מחילה ואז תכפר לו והשם לא רוצה שיהיו שנאות בין בניו הוא רוצה ואהבת רעך כמוך, הוא לא רוצה שישנוא אחד את השני ואם קרה משהו, אז ליישב אותו מיד זה מה שאומר הרמב"ן וכן זה כתב בספר היראים וכן פרש החזקוני בפרשת קדושים כתב הגאון מסטייפלה, סטייפלר בספרו קהילות יעקב בערכין סימן ד' אבא של הרב חיים קניבסקי ייבדל לחיים ארוכים. דאף שהרמב״ן מדגיש שעיקר הלאו דלא תשנא הוא כבישת השנאה בלב, והחובה, הוא אומר, יש חובה גם להודיע שנאתו בגלוי, מכל מקום שונה דעתו מדעת הרמב״ם. לדעת הרמב״ן לא די בזה שמודיע שנאתו לחברו בגלוי, כי עדיין עובר עליו דלא תשנא אם מחזיק בשנאתו אלא העיקר המכוון שיתווכח עימו על מה שחטא כנגדו אתה שונא אותו? תתווכח איתו על מה שהוא חטא נגדך מה זה תתווכח? זה לא ויכוחים כמו שחושבים עם קולות וזה תתווכח זה מלשון הוכחה תוכיח אותו, תביא לו הוכחות שמה שהוא עשה זה טעות וזה לא נכון ואסור ולא היה צריך לעשות וכולי, תתווכח איתו. ואז אם חברו מודה באיוולתו והוא מבורר בבירור גמור וגם אינו מבקש מחילה על כך, אז הוא לא עובר עוד עליו דלא תשנא, יכול לשנוא אותו. זה כבר לא עובר. כי הוא בירר לו שמה שהוא עושה זה אסור וכולי. וכיוון שהוא ממשיך ולא מבקש מחילה, לא עובר על לא תשנא. אז כל השסניקים שלא מבקשים מחילה, יש מצווה לשנא אותם. אין עבירה בזה. למה? כי זה מבורר שהם טועים, מטעים, משקרים וכולי. ולא מעניין אותם. ועבדה הרמב״ם גם כן כתב, עכשיו הרמב״ם, שהחובה להודיע לחברו מה שחטא כנגדו ולהתווכח עמו על כך, והלשון שלו כך, כשיחטא איש לאיש, לא יסתמנו וישתוק, כמו שנאמר ברשעים, ולא דיבר אבשלום עם אמנון למרע ועד טוב כי שנא אבשלום את אמנון, זה רשעות לא להסתיר את זה, אלא מצווה עליו להודיעו ולומר לו למה עשית לי כך וכך ולמה חטאת לי בדבר פלוני שנאמר הוכיח תוכיח את עמיתך ואם חזר וביקש ממנו למחול לו צריך למחול עד כאן אבל מכל מקום לא תלה הרמב״ם בלב דלב דלאו דשנא כי לדעת הרמב״ם כיוון שהוא הודיע לחברו על שנאתו אפילו שאינו מתכוון כלל להתווכח עימו כדי שיבקש מחילתו, אלא עדיין מחזיק בשנאתו נגדו, מכל מקום כיוון שהודיע את השנאה בגלוי, אינו עובר עוד עליו דלא תשנא. כמובן שהוא עובר על לא תיקום ולא תיטור, ואהבתא וכו'. מה שאין כך לדעת הרמב"ן שעיקר הלאו של לא תשנא הוא על החזקת הסתימה סותם אותו, בט' על חברו בלי להתווכח עמו. הרמב״ן מחייב להתווכח, הרמב״ם לא מחייב להתווכח. מספיק שהוא יודע שאתה שונא, אתה כבר לא עובר. כי הקפידה התורה על שנאה בלב שהיא תמונה ואף אחד לא יודע. ועל כן, לא די בכך שמודיע לו שנאתו לדעת הרמב״ן אלא צריך גם להתווכח איתו וכולי. לרמב״ם לא צריך להתווכח מספיק שיתפרסם הדבר וידע שהוא שונא אותו. דעת הסמק במצווה י"ז שהלאו שלא תשנא הוא אמור במקום שאין בו העשה של ואהבת לרעך כמוך. לא כמו השיטות שלמדנו שזה לאו נוסף על העשה של ואהבת לרעך כמוך. מה שלמדנו עד עכשיו זה שיש מצוות עשה ואהבת לרעך כמוך ויש מצווה בפני עצמה לא תשנא את אחיך בלבביך. שתי מצוות שונות. הוא אומר לא, הן קשורות. הסמ"ק אומר הן קשורות. אלא הלאו שלא לא תשנא מתוקמה כגון באדם שעבר עבירה ומותר לשנותו ואין בו העשה של ואהבת ועל זה אמרה התורה שאפילו האחר אסור לשנותו בליבו להראות לו פנים יפות אלא יראה לו שנאתו בגלוי והנה מבואר חידוש גדול בדבריו שאפילו שמדובר ברשע שעבר עבירה ומותר מן הדין לשנותו מכל מקום יש בו לאו שלא תשנא את אחיך בלבביך שמחויב להראות לו שנאתו בגלוי יתר